מנסה לעשות איזשהו עזרה לכל מי שצריך. אוריד בקשה פשוט. בין השאר, ביקשתי מכם להתייחס לקישור שנמצא פה למעלה ולראות פה תמונה. יש פה כיתוביות ויש פה תמונה, ואפשר לעבור על כל תמונה ותמונה ולראות את ההתאמות, בין התאמות התנהגותיות, בין התאמות פיזיולוגיות, בין מבניות. יש אפשרות לקחת, אני חושב שבתרגיל שאתם תקבלו, אתם תקבלו קטע ואתם צריכים לדעת איזה דברים אתם יכולים לקחת מתוך הקטע, וללמוד מתוך ההתאמות השניות, ולפעמים גם ללמוד דברים נוספים שאינם מוזכרים, כמו למשל, ראינו פה על החתול של החולות שנכחד, ופה יש לנו דחיקה של אוכלוסיות, למשל, השועל דחק את חתול החולות, וכתוצאה מזה, חתול החולות נכחד. אז יש לנו מינים שנכחדים כתוצאה מכך שיש פעילות. אוקיי, אז תיקחו את התרגיל, אני אשאיר את זה עד הערב למי שירצה לתקן, ואחרי הערב אני אנעל את המסמך הזה, מי שיספיק, יספיק. אני מבקש לא ליצור מצב שבו אתם כותבים באותה שורה, אנחנו נוסיף פה שורה, נוסיף שורה מעל, ואז אתם יכולים לכתוב, להפריד את כל אחד אצלו, בסדר? גם קליק עושה שורה מתחת או משמאל, מימין, אין לכם בעיה להוסיף את זה. עד הערב אני מבקש שזה יהיה מסודר לכל אחד ואחד מכם, שיהיה לו שלוש דוגמאות, ושונה מהקבוצה שהייתה לו. אוקיי, אני רוצה להמשיך במצגת. יש לנו אז אני יכולה לסדר את הדקה עכשיו? יכולה לסדר בזמן שאני אדבר, אל תגידי את זה למרצה שלא יתעצבן. אוקיי. אז יש לנו התאמה של כל מיני צורות, בואו נעבור על כמה מהדברים, ואני אשמח מאוד שאתם תשתפו איתי פעולה. ותשמשו איזשהו חלק של הקראה של הדברים. אז יונתן, בבקשה, התאמות התנהגותיות המסייעות לשרידת האפרוחים. בבקשה, יונתן. האפרוחים עוברים תהליך החתמה עליהם, שהיא הייצור הראשון שהם רואים עם פקיעתה מהביצה, ולכן הם הולכים וסוחים אחריה. מטרת ההחתמה היא... רק שנייה, תהליך החתמה זה תהליך שבו אנחנו רואים דבר ראשון שאנחנו נולדים, והוא מהווה האימא שלנו. ואחד הבעיות הקשות שיש בגידולים בשבי, זה ההחתמה. כלומר, אם יש לנו עוף שנולד בשבי, אם הוא רואה את האדם המטפל, הוא בטוח שזה האבא או האימא שלו, או מה שזה לא יהיה. ומבחינתו, האדם שהוא ראה, הוא יכול להיות הציפור שאיתה הוא יקיים יחסים של אבא ואימא. אבא ואימא. ואז האבא נוחת יש... אותו. מה זה? ואז האבא שוחט אותו במקרה שלו. אני לא בטוח שהוא שוחט אותו אם זה בגידול בשבי. התכוונת למשהו אחר, לגידול... אם התרנגול, אם התרנגול רואה אותי ראשון, בסוף אני שוחט אותו, ואז אני אוכל אותו. יש אנשים שמגדלים לאו דווקא תרנגולות, יש כאלה מגדלים לשרים וכל מיני דברים נוספים. אוקיי, החתמה זה חלק חשוב, ולכן היום מקפידים בגידולים בשבי, לעשות החתמה יחד עם בובה, כך שלפחות בזמן הלידה הוא יראה משהו שקרוב לציפור. מטרת ההחתמה? אני הבנתי. אתמול היה בטלוויזיה על... שנייה, שרה, ואז אני אתן לספר לנו. ההחתמה זה הייצור הראשון שהוא רואה, הוא מגדיר אותו כאימא או כאבא. אוקיי. בסדר? כן, בבקשה, ספיר. אתמול בדיוק היה בטלוויזיה על זה שחילצו במבי מהרשות הפלסטינית, ואז באמת דיברו על זה שחלק מעצם הוכתמו, ואז דיברו על זה שלהחתים זה להפוך אותם, כאילו להרגיל אותם לבני אדם. נכון. ולא לטבע. נכון. זה בעצם, נכון? זה הרעיון. ממש נקודה חשובה. בבקשה, יונתן. מטרת ההחתמה היא ליצור קשר בלתי ניתק בין האפרוחים להם על מנת שיוכלו לאתר אותה כדי שתגונן עליהם בתנאי סכנה וכדי שתלמד אותם לשחות ולהשיג מזון. אוקיי, מצוין. איזה סוג התאמה זאת? התנהגותית. התנהגותית, יפה מאוד. קורל, בבקשה, את השקף הבא. שאלה מספר אחת. בתמונה מתוארת מערכת השיניים של האריה. האופיינית לטורף. באיזה סוג של התאמה מדובר ולאיזה גורם? אז התאמה מבנית
נכון. לגורם ביוטי, של אכילה כאילו. מצוינת, יופי. בוא נראה את הסוג שיניים של, של האריה, ונראה מה יש לו. אז קודם כל יש לו ניבים לתפיסה, שבו הוא יכול לתפוס את הטרף. יש לו גם שיניים חותכות, או שיניים קורעות שיכולות לקרוע את הבשר, ואין לו כמעט שיניים תוכנות. זאת אומרת, יש לו אפשרות של תפיסה וחיתוך. החלק האחורי של שיניים תוכנות, כמו שיש לצמחונים, אין לאריה. אז פנייה לציבור שלנו. יש פה מישהו צמחוני? אני טבעונית. טבעונית, גלי. עכשיו בואו תעזרי לי. איזה התאמה יש לבני אדם? איזה סוג שיניים יש לנו? לבני אדם יש שיניים של צמחונים. בואו נבדוק. יש לנו ניבים, אבל השיניים שלנו של צמחונים. בואו נראה. האם יש לנו ניבים? כן. איפה יש. נמצאות? איפה נמצאים הניבים? קדימה. קדימה, קדימה? בצד כזה. באמצע. לא באמצע. יש לנו בצד. מה יש לנו קדימה? חותכות. יש לנו שיניים. חותכות, נכון? אז יש לנו חותכות שהן יכולות לחתוך צמחים וגם בשר. יש לנו ניבים שהן אוחזות, ואין לנו כל כך שיניים מרסקות, יש לנו יותר שיניים תוכנות. אז איזה סוג התאמה יש לנו בגוף שלנו? אנחנו טורפי על, אנחנו גם צמחונים וגם אוכלי בשר. אוקיי, זה לא טורפי על, קוראים לזה אוכלי קול. זה טורפים שאף אחד לא יכול לטרוף אותם. לא, זה לא טורפים שלא יכולים לטרוף אותם, אוכלי קול זה גם צמחונים. זה גם צמחונים וגם טורפים. זאת אומרת, ההתאמה שלנו של השיניים מתאימה לאוכלי קול. כלומר, אנחנו יכולים לאכול גם צמחים וגם בעלי חיים. האם אנחנו מותאמים דווקא לבשר? לא. האם אנחנו מותאמים דווקא לצמחים? לא. יש לנו התאמה גם וגם. לצמחונים תהיה התאמה יותר טובה לצמחים, לטורפים יהיה התאמה יותר טובה, לנו יש גם וגם, זה משהו באמצע. בסדר? אז זה קוראים אוכלי קול. ואם אנחנו מסתכלים על האופי של השיניים, אנחנו יכולים להראות למה מותאם היצור. אוקיי, יפה מאוד, מצוין. אז מערכת השיניים מדובר בהתאמה מבנית מורפולוגית, לסוג המזון, וראינו הרחבה שזה התאמה לתנאים ביוטיים, כמו שאמרה קורל. יפה מאוד. שרה, שקופית הבאה. שאלה שנייה, התבוננו בסרטון המתאר לביאה טורפת חזיר הבלות. מהן ההתאמות לביאה לטרפת יעל? אוקיי, אנחנו לא נביט עכשיו בסרטון, אבל תוך כדי המרוצה של ה... לוויה, היא טורפת חזיר יבלות. איזה סוג התאמה יש ללוויה לטריפה יעילה? זריזות. זריזות, אבל איזה סוג התאמה? כאילו שרירים ברגליים. אז זה מבני. מבני. מורפולוגית, כאילו, כן. יש לה התאמה מבנית מורפולוגית, אוקיי. אז בואו נראה את כל המתאמות שיש לה ויש לה... יש גם הסיבה. אוקיי. אז קודם כל, יש לה התאמה מבנית, שיש לה רגליים שיכולות לרוץ. יש לה שרירים חזקים, שזה גם כן התאמה מבנית. יש לה ניבים שיכולה לקרוע את הטרף. בין זה לבין זה, לא ראינו את הסרטון, אז אנחנו לא יכולים להיות כל כך חכמים, אבל בואו נראה מי שיספיק לראות את הסרטון, או מי שיוכל לראות אחר כך את הסרטון. הלוויה לפני כן היא מסתתרת. היא מנצלת את צבע הפרווה שלה, כדי שהיא תהיה מוסוות טוב. איזה סוג התאמה הזאת? פיזיולוגית, לא? גם התאמה פיזיולוגית, נכון, וגם מבנה השערות שלה לא חריג. אז יש לנו התאמה מבנית וגם התאמה פיזיולוגית. כלומר, פה כתוב מבנית, אבל אני הייתי מוסיף גם פיזיולוגית, כי את, השבע, את הצבע של הפרווה, אנחנו לא יכולים כל כך לשנות, זה משהו שהיא נולדת אותה. אז יש גם התאמה מבנית לצורה, וגם התאמה פיזיולוגית.
זה שהולכת בשקט, ובהליכה שקופה, איזה סוג התאמה הזאת? התנהגותית. יפה מאוד. התאמה התנהגותית, אתם אלופים, נהדר, יופי. שאלה מספר 3. שאלה מספר 3, מי רוצה? או רוצה? בתיה? בבקשה. בתמונות מתוארות, מתוארת מערכת השיניים והלסתות של הפרה, האופיינית לבעלי חיים צמחוניים. באיזה סוג התאמה מדובר? אוקיי, בואו נענה על א', אתם רואים את השיניים שיש לפרה, בואו ננסה להבליט את סוג השיניים שיש לפרה. צמחוני. תוכנות. יופי. בואו נראה, קדימה יש לנו שיניים חותכות, רואים את החותכות? כן. יש לנו גם שיניים תוכנות. מה חסר לה באמצע? ניבים. למה אין לה ניבים? כי היא לא אוכלת בשר. היא לא אוכלת בשר, היא לא טורפת. לנו יש במקום הזה שיניים או שאין לנו שיניים במקום הזה? יש. יש. יש לנו שיניים. עכשיו, מבחינה אבולוציונית זה מאוד מעניין. כאילו הפרה נולדה כביכול כיצור שיכול גם לטרוף, ועם האבולוציה המקום של הניבים פשוט נעלם, אבל תשימו לב, המרווח בעצם עדיין נשאר. זה כאילו, מבחינה אבולוציונית כביכול היה פה איזשהו ניב, והוא נעלם עם השנים כי התזונה של הפרה לא צריכה. עכשיו תסתכלו, משהו מאוד מעניין לתוכנות. שימו לב לתוכנות. הן תוכנות שהן בנויים מהן כריכות אחת על השנייה, כמו עלה שחופה אחד על השני. השיניים פה צומחות וכל הזמן מתחדשות בשונה ממה שאנחנו מכירים בבני אדם. אצלנו אם השיניים נשחקות, אז הן נשחקות. אבל יש יצורים שהן נשחקות מאוד, בפרות הן גם עשויות להישחק יתר על המידה, ואם אנחנו שוחקים את השיניים, כמו למשל הבעיה הידועה בפילים, אם השיניים שלהם התוכנות נשחקות, הם נידונים למות ברעב, מכיוון שיש להם אפשרות לטחון את הטרף שלה. אוקיי, עוד דבר מעניין, אנחנו רואים שלפרה יש שיניים חותכות למטה. שימו לב בקדמת הפה למעלה, אין לה בכלל שיניים. רואים שאין שיניים? אז איך היא עושה את זה? היא אוכלת עשב, היא צריכה רק קצת אחד של שיניים. יפה. היא צריכה לחתוך רק מלמטה, מספיק לה החיתוך הזה, והיא תוכנת בחלק האחורי. זאת אומרת, לבעלי חיים צמחוניים, אם אתם שואלים, שיניים קדמיות מלמעלה, אין להם. דרך אגב, זה אחד מסימני הכשרות. אין שיניים בחלק העליון של הפה, בקדמת הפה. פשוט לא קיים שיניים, אתם רוצים לגעת במשהו רך, בחלק העליון יש לה חלק רך. אוקיי, ב' אז בואו נראה את ב', תדלה בבקשה. בקרס הפרה יש חיידקים החיים איתה בדוק איום, הקרויים סימביוזה בקביעה. הדדית, נלמד עליה בפרק יחסי גומלין, החיידקים מפרקים תאית רב סוכר שהפרה אינה יכולה לפרק, לחד סוכרים שאותה הפרה יכולה לנצל. לחיידקים יש את האנזים הדרוש לפירוק התאית, בעוד שלפרה אין אותו. מהו סוג ההתאמה של החיידקים? יופי. אז יש לנו התאמה שנמצאת, תודה רבה תדלה, יש לנו התאמה שנמצאת בקרס הפרה. לפרה יש 4 קיבות. בשונה לבני אדם שיש לו קיבה אחת, לפרה יש 4 קיבות, והיא יכולה לעשות פעולה שנקראת העלאת גירה. כתוצאה מהפעולה הזאת, חיידקים שגרים בתוכה יכולים לפרק תאית. אני רוצה להזכיר לרגע מה זה תאית. אנחנו למדנו על מבנה התא. במבנה התא גילינו שיש לנו קרום של תא, בתוך הקרום של התא יש לנו עברונים, כמו למשל הגרעין, מיטוכונדריה וכן הלאה. בצמחים ראינו שיש לנו מגן של התא מבחוץ, והוא נקרא דופן. הדופן הזאת היא בדרך כלל יש לה מקצועות ישרות, והיא מגינה על הצמח מפני לחצים. ועוד
כוחות מכניים. אז אם אנחנו מגדירים את התאית שמסביבה, יש לנו פה תאית שמקיפה, מאפיינת תא צמח, אז התאית הזאת היא חומר קשה, הוא מורכב מסוכר. מי שמניח את ידיו עכשיו על שולחן, שידע שהוא מניח עכשיו את ידיו על סוכר, על עץ. עץ זה בנוי בעיקר מתאית, והחומר הזה יש לו בעיה. האם הפרה מצליחה לפרק את התאית? התשובה היא לא. מי מפרק את התאית הזאת? החיידקים. החיידקים, יפה מאוד, מצוין. אז הפרה מאכלסת בתוכה את החיידקים, יש ביניהם סימביוזה, כלומר את הפרה הזאת שמספקת להם את התאית, בעוד שהחיידקים עושים את הפעולה הבאה, הם מפרקים את התאית לסוכרים קטנים, כלומר הם לוקחים סוכר גדול וקשה, הם מפרקים אותו לחתיכות סוכר, כלומר לוקחים עץ והופכים אותו לסוכר שאפשר לשים אותו בכוס תה. אז איזה סוג התאמה קיימת בין החיידקים? ביוטי לביוטי, לא? יפה, שזה, אם אנחנו לוקחים את ההתאמות שלנו, האם זה התאמה התנהגותית, פיזיולוגית? פיזיולוגית. יופי, מצוין, יפה מאוד. זאת התאמה פיזיולוגית ביוכימית. אתה יכול להכתיב את התשובה, ואז נדע איך לענות? כן, זה כתוב פה למטה, אתה רואה בצד ימין למטה? זו התאמה פיזיולוגית ביוכימית של החיידקים לסוג המזון. מדוע הפיזיולוגית? כתוב לנו במידע שלחיידקים יש אנזים מיוחד שמפרק רב סוכר, נקרא לו תאית או צלולוז בלעז, שזה מה שאנחנו מכינים, העץ, הקשה של העץ, הוא מפרק את זה, הוא מפרק את זה לסוכר רגיל. עץ מפרק לגלוקוז, שזה סוכר ענבים. סוכר שאנחנו מרגישים אותו בענבים. טוב, אז עכשיו שאלה, מה אוכלת פרה? עשב. עשב. ועכשיו אנחנו, בוא נהיה קצת יותר רציניים. האם מסוגלת לעכל עשב? לא. לא. אז מה היא אוכלת פרה? סוכר. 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 מאיפה? מהתאית. היא מתפרקת מהתאית שהחיידקים מפרקים אותה. יפה. ומה עוד אוכלת הפרה, גם אם היא לא מתכוונת? היא אוכלת חיידקים. אוכלת הרבה חיידקים, כי חלק מהחיידקים עוברים לנו לתוך מערכת העיכול. אז אחד, היא אוכלת הסוכר מפירוק החיידקים, שתיים, היא אוכלת גם את החיידקים עצמם. היא גם מגדלת אותם וגם אוכלת אותם. אז מי שדיבר מקודם על ההחתמה של התרנגול, לא רק התרנגול עושה, לא רק בני אדם עושים את זה, גם הפרה אוכלת קצת את מי שהיא מגדלת. בסדר? אז זה לגבי הפרה והחלק של ההתאמות שלה למזון, גם התאמה התנהגותית, גם התאמה מבנית וגם התאמה שהיא מייצרת התאמה ליצורים אחרים, התאמה ביוטית לחיידקים שנמצאים בתוכה. אוקיי, הלאה, שאלה הבאה. שרוצה לקרוא, שאני אבקש. אוקיי, גיל, בואי תקריא בבקשה. צמחים אינם יכולים לנוע ולהסתתר מטורפים או מפגעי האקלים. האקלים כמו בעלי חיים. במהלך האבולוציה התפתחו בצמחים כמה סוגי התאמות. מצד אחד, ההתאמות המבוססות על יצירת חומרים כימיים המגנים עליה מפני נזקי הקרינה, אכילה על ידי בעלי חיים או פגיעה של חיידקים ווירוסים.
בואו ננסה לעצור אחד לאחד וננסה לראות איזה סוגי התאמות אנחנו כבר ראינו בקטע הזה שקראנו. גיל, בואי תעזרי לי לאתר סוגי התאמות בתוך הקטע שקראת. הם יצרו חומרים כימיים. יצירת חומרים, איזה סוג התאמה זאת? פיזיולוגית. פיזיולוגית, יפה מאוד, יש לנו הצגה פיזיולוגית. אז יצירת חומרים, למה יוצרו את החומרים שלנו? ספיר. מה זאת אומרת החומרים שלנו? את החומרים של הצמחים. איזה חומרים הם ייצרו הצמחים? עוד חומרים, עוד צמחים. לא, לא. איזה חומרים הם ייצרו? זה כתוב פה בתוך הקטע שקרה מקודם. וואלה, לא יודעת. איזה, לא רשום פה. חומרים שמגינים מפני? נזק הקרינה. יפה. מבחינים, מגינים פזק הקרינה. מה עוד? או שלא יאכל אותם טורף. יפה מאוד. מגינים על אכילה, כן, על בעלי חיים, מה שזה לא יהיה, ומגינים על, על, על מה עוד? מחיידקים. אבל חשבתי שהכוונה לאיזה סוג חומרים. אוקיי, חשבתי שזו השאלה. בוא נראה עכשיו איזה סוגי חומרים. אז בוא נתחיל עם הדבר הראשון. איזה חומרים מגינים מפני קרינה? אז בואו נסתכל בתמונה. מה שאנחנו רואים בתמונה, אנחנו רואים צבעים. יש לנו צבעים, כמו של הפרחים שמצורים, מצולמים כאן למטה. הצבעים מגינים מפני קרינה. כלומר, ניתן לראות את הצבעים שלנו, של הפרחים במקרה הזה, שנמצאים אצל הצמחים. הם נמצאים גם בחלק הירוק, אבל לא תמיד אנחנו רואים אותם. אבל אפשר לראות אותם די בבירור בפרח. בסדר? אז יש לנו צבעים שמגנים מפני קרינה. איזה חומרים הם ייצרו מפני אכילה? רעלנים. יפה מאוד. אז יש לנו רעלנים, שזה הגנה מפני אכילה. ומה הם ייצרו כנגד חיידקים ווירוסים? גם רעלנים. נגד הגנה זה קוצים, לא? זה מה שכתוב פה. רעלנים, יש עוד פרוח? קוצים לא יעזור כל כך. קוצים זה יכול להתאים להגנה. לא חיידקים, כן, נגד אכילה. יפה מאוד, מצוין, יש לנו קוצים. חוץ מרעלנים יש לנו גם... מלחים, לא? מפרקים, מה? מלחים. יפה מאוד. תנאים... לא מתאימים לגידול וירוסים או חיידקים. כלומר, יש לנו חומרים שאנחנו מגדילים, מגדירים אותם אנטיביוטיים. בסדר? זה קצת שונה מרעלנים רגיל, זה חומרים אנטיביוטיים. שיש להם כמובן בתוכם גם רעלנים, אבל גם אפשרויות למנוע גדילה או לגרום להיפירוק. אחד מהאנטיביוטיקה שאנחנו מכירים, אנטיביוטיקה שכולם בוודאי שמעו בצורה כזו או אחרת, פניצילין. אמנם לא מיוצר על ידי צמח, אבל בואו נגיד לרגע את הפניצילין. פניצילין הוא מעכב את בניית הקופסית של החיידקים. לחיידקים יש קופסית, בדומה למה שיש לצמח, יש לו מסביב, יש לו תאית, אז לחיידקים יש קופסית, והפניצילין מונע בנייה של הקופסית. זה לא רעלן, הוא פשוט חומר שמונע התפתחות של החיידק. וכתוצאה מכך אנחנו יכולים ליצור מצב שבו החיידק לא יוכל להתפתח אצל ה... אדם שלקח פניצילין. יש לנו גם חומרים נוספים שלוקחים אותם מהצומח, אבל אותם אנחנו עדיין לא מכירים. רגע, אז הצבעים זה מבנית או פיזיולוגית? פיזיולוגית.
כל היצירת החומרים זה פיזיולוגית. כולם התאמות פיזיולוגיות. מה זה קופסית? קופסית זה החלק שמגן על החידק מהחלק החיצוני, זה מאוד דומה ברעיון שלו לתאית, אבל הוא בנוי אחרת. למה הצבע זה פיזיולוגי ולא מבנה? מבנה זה צורה. הצבע הוא לא בדרך כלל, במקרה שלנו הוא לא על ידי צורה. אוקיי. אז בואו נראה עוד דברים לגבי הצומח. מצד אחד, ההתאמות המבוססות על יצירת חומרים בצמחים, מושכות. מושכות בעלי חיים, כמו למשל מאביקים. מייצרים צוף או דברים שדומים להם. נוסף על כך, יש בצמחים גם התאמות מבניות שונות שנועדו לדחות בעלי חיים, כמו למשל קוצים. מה עוד יכול לדחות בעלי חיים? ריח. מה? ריח. ריח, יכול, נכון. יש ריח שדוחה בעלי חיים, ויש דברים גם שמשמשים למשוך בעלי חיים, גם ריח וגם צבעים וצורות. אם נגענו לרגע בצבעים, בואו נראה... האם הדבורה רואה את הצבע האדום כמו שאנחנו רואים? כן או לא? מה אתם חושבים? לא. לא, היא רואה צבע אחר, נכון. אתם צודקים לחלוטין. צריך לראות שמה שרואים מהבעלי חיים זה לא בדיוק מה שאנחנו רואים. אוקיי. שאלה מספר 4. בתמונה נראים ירקות ופירות מקבוצת הצבעים השונים. הצבעים הם של חומרי צבע, מה שנקרא פיגמנטים, הנוצרים בתאי הצמחים. הפיגמנטים הם נוגדי חמצון, והם מגינים על הצמחים מפני קרינת השמש, נזקי קרינת השמש. באיזה סוג של התאמה מדובר? פיזיולוגי. יפה מאוד. עכשיו בואו נראה חלק מהצבעים כדי שנכיר אותם. אז יש לנו טליקופן, שזה... רגע, אז בפירות ובצמחים אין את התאמה ההתנהגותית? יש גם התאמה התנהגותית בצמחים? בואו נבדוק, עוד רגע אנחנו נבדוק, בסדר? ליקופן. ליקופן זה הצבע האדום, או הצבע הכתום אם הוא מהול. זה מה שנותן את הצבע לפלפלים, לעגבניות, לאשכולית. יש לנו קרטנואידים, שזה הצבע היותר כתום שמתאים לנו לגזר, מהמילה קארוט. ואלו הפיגמנטים האדומים. מה זה? צריך לזכור את זה בעל פה? לא. אז יש לנו קרטנואידים, כמו שאמרנו כאן, אצל הצמח, אבל כן צריך לדעת שיש צבעים שונים שמגינים מפני קרינה, זה ודאי. את השמות לא צריך לזכור. אז יש לנו צבע כתום שנמצא כאן בגזר בכמות הגבוהה, כמות יותר קטנה הופך להיות דליל בצבע צהוב, כמו בקרמבולה, או בדלת, או באפרסמון, ואפילו בבטטה יש קרוטן, שהכמות שלו משנה את עוצמת הצבע שלו. יש לנו גם חומרים נוספים, שנקראים חומרים מסגולים, הם נקראים אנטוציאנינים, כמו בצל סגול, כמו חציל, כמו בסלק, האנטוציאנינים מגינים גם הם מפני קרינה. בגדול, יש לנו שלוש קבוצות של חומרים שמגינים מפני קרינה. אחד זה הליקופן, הקרטנואידים והאנטוציאנינים. לי חשוב שתזכרו לפחות את הצבעים. אדום, כתום וסגול. אם הוא חזק הסגול, אז יכול להפוך להיות אפילו שחור. בסדר? מי שרוצה לזכור את השם, אז ליקופנים, קרטנואידים ואנטוציאנינים, אבל הצבעים השונים מגינים מפני קרינה. איך הם יכולים להגן מפני קרינה? איך זה עובד? הם מסננים את הקרני אור. אפשר, אבל בואו נסתכל משהו שעושה הצבע. תסתכלו פה, זה כתוב בשורה. נוגדי חמצון. יפה מאוד. הם נוגדי חמצון. זאת אומרת, החומר הזה, אם אנחנו נתקלים בקרינה חזקה,
הקרינה החזקה יוצרת רדיקלים. בכדי למנוע נזק של רדיקלים, אז חומרים נוגדי חמצון מונעים רדיקלים. עכשיו בואו נלך לכמה דברים שבוודאי, בוודאי טבעונים, צמחוניים וגם אוהבי טבע אוהבים לאכול ולשתות. בואו נראה דוגמה. אחד מהם זה נפוץ בשנים האחרונות, זה המיץ רימונים. למה אמרו מיץ רימונים נורא נורא בריא? מה יש בו למיץ הרימונים? נוגדי חמצון. נוגדי חמצון, יפה מאוד, מעולה. איזה צבע יש לרימון? אדום. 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 אז מי שרוצה לקחת מיץ רימונים זה מצוין, אבל אפשר לקחת את זה ממקום אחר? סלק. סלק. מה עוד? עגבניה, פלפל. כל שנמצאים פה בתמונות. יפה מאוד. זאת אומרת, לא צריך לרוץ ולקנות את כל מה שמוכרים לנו בבתי הטבע ומרוויחים לנו כסף. פשוט לחפש פירות וירקות צבעוניים, וגם יהיה לכם טעים וגם זול. לא צריכו לחפש כל מיני דברים שמוכרים לנו. אז אחלה רימונים, אבל אני לא הייתי מזלזל בעגבניה ולא מזלזל בגזר, שעוזרים מאוד לבריאות. בסדר? אז עכשיו אתם מבינים גם שאתם יכולים גם להשתמש בנוגדי חמצון אצלכם. אז כמו שאמרתם, זאת התאמה פיזיולוגית לתנאים אביוטיים. קרינת השמש היא תנאים אביוטיים. בצל. בבצל יש תרכובות גופרית שמנדפות כאשר התאים נפצעים וגורמים לנו לדמוע. דרך אגב, גם בשום יש חומרים כאלה. חומרים אלו, החומר הוא נקרא אליצין. כן, זה מה שנותן גם את הריח. אבל שימו לב, זה קורה רק בפציעה. אם לא פוצעים אותו, זה לא קורה. זוהי התאמה למניעת אכילת הצמח על ידי בעלי חיים. באיזה סוג של התאמה מדובר? פיזיולוגית. גם פיזיולוגית. יפה. זו התאמה של פיזיולוגית כימית, ויש כאלו שמשתמשים בשום וגם בבצל כחומרים אנטיביוטיים, במיוחד את השום. האלצין הוא חומר שמכיל תרכובות של גופרית, לכן הוא קצת, יש לו ריח לא נעים, אבל הוא תוקף בצורה מאוד יעילה חיידקים. אז מי שלוקח שום טרי זה מצוין. מי שלוקח שום מההקפאה, מה אתם חושבים? זה טוב או לא טוב? לא טוב. ממש כבר האפקט של האנטיביוטיקה ירד עד כדי פגיעה ביכולת שלו להגן. אוקיי, הצמחים מושכים בעלי חיים ומאביקים אותם, כגון חרקים שונים, ציפורים, בדרכים שונות, כגון פרחים או תפרחות גדולות יחסיות, צבעי הפרחים בולטים, צוף רחני מושך את המאביקים. מיינו את דרכי המשיכה לסוגי ההתאמות השונות. בואו נסה לראות אם אנחנו יכולים לראות את ההתאמות השונות. החרצית זה עם הצבע? החרצית, בואו נראה את החרצית. זה חרצית עטורה בצד ימין. בואו נראה מה יש לנו בחרצית. חרצית זה תפרחות גדולות, לא? אוקיי, טוב, כדי לענות על השאלה, אני אשאל שאלה מקדימה. כמה פרחים יש בחרצית? אחד. אוקיי, אז כדי שהתשובה תהיה ברורה, אני אשאל את השאלה למשהו דומה. כמה פרחים יש בחמנייה שנראית מאוד דומה לחרצית? אחד. גם אחד. אחד? ראיתם פעם גרעינים בחמנייה? כן, יש מלא גרעינים במרכז. מלא גרעינים. רגע, מאיפה הגרעין נוצר? מהפרח. חמנייה זו תפרחת. יפה. אז מה שיש פה זה המון המון פרחים. קשה מאוד לראות, אבל בואו נכיר לי רגע. לא הבנתי, לא הבנתי. כל נקודה פה זה פרח. כל נקודה ונקודה זה פרח מתוך הפרחים שאתם מכירים. אתם מכירים גם צמח מאוד דומה, למשל, צמח הסביון. יודעים מה זה סביון?
מה שקוראים סבא פופו? זה הסבא הזה שמשפים. כן. כמה זרעים יש עליו? הרבה. מלא. נכון? וזה נוצר מתפרחת אחת. זאת אומרת, החרצית מכילה כמות אדירה של פרחים. בואו נראה אם אנחנו יכולים למצוא את זה מהר. אם כן, אנחנו נראה את זה. בואו ניקח... המניה. בואו נראה אם אנחנו רואים את זה מהר, אם אנחנו רואים מצוין, אם לא, איפה תמונות. אתם רואים בחמניה כמה גרעינים יכולים להיות, כמה פרחים, כל נקודה כזאת היא פרח בפני עצמו. זאת אומרת, יש פה מאות פרחים. אפשר למצוא המון המון פרחים בתוך כל נקודה ונקודה, ואותו דבר גם בחרצית. אז הצלחנו למצוא מהר, יופי. אז איזו התאמה? תכף אנחנו נראה. יש לנו אספקלריה מחומשת. איזה סוג התאמה יש לה לדעתכם? צבע סגול, זה המשך חלקי. יש לה צבע סגול, יפה. תופח? ריח. יש לו ריח, נכון. עוד משהו יש שיש לה תופח. איפה הפרח שלו נמצא? ממש בפנים. ממש בפנים. זאת אומרת, איזה סוג התאמה הזאתי? מבנית. יפה מאוד, אלופים, חבל על הזמן. מצוין. אז ככה, הפרחים בתפרחות גדולות יחסית, זה התאמה מבנית, כמו שראינו בחרצית, שיכולה להיות התאמה שלוקחת תפרחת שמכילה המון המון פרחים. צבעי פרחים בולטים, זה התאמה מבנית, אבל גם פיזיולוגית, הצבע שלהם, כמו שאמרתם. וצוף, רחני, התאמה היא פיזיולוגית ביוכימית, ואנחנו הוספנו על התופח, גם את ההתאמה המבנית, שהיא מתאימה אך ורק לסוג מסוים של הפריה, לא ניכנס לזה עכשיו, שיכולה להיות בתופח. רגע, האם זה גם וגם, גם מבני וגם פיזיולוגי? צבע? כן. למה? זה פיזיולוגי, צבע זה פיזיולוגי. לא, כי כתוב פה צבעי פרחים בולטים, זו תשובה התאמה מבנית וגם פיזיולוגית. צבעי פרחים בולטים, התאמה מבנית וגם פיזיולוגית. תראי, אם אנחנו לוקחים את החרצית כצבע בולט, אז זה התאמה מבנית. כי בעצם הצבע שלו הוא פה בפנים. זה הצבע של הפרח. אולי, רגע, נסתכל, ננסה לזכר לרגע. כאילו כתוב שהיצירה של הפיגמנט זה הפיזיולוגי, אבל זה שיש לו צבע זה מבני. אני רוצה להסביר למה הם יתעשו את זה, רק שנייה, אני מנסה לחפש את השם של הצמח, עכשיו אני לא זוכר אותו. הנה, רק שנייה, מלא שנזכרתו. יכולה להיות דוגמה נהדרת, בואו נראה, יופי. אוקיי, זה הפרח שנקרא בוגנביליה, ותגידו לי איזה סוג התאמה אתם יכולים להתאים לפרח שלנו? מבנית, יש לו פרח בתוך ה... יפה מאוד. אז בוגנביליה זה למשל דוגמה מצוינת למה שהם כתבו כאן, כן? שיש לנו התאמה גם מבנית וגם פיזיולוגית. הנה בוגנביליה אנחנו רואים, יכולים לראות שצבע הפרח הוא בכלל צהוב. רואים שצבע הפרח הוא צהוב? בואו תסתכלו על הצבע של הפרח. כן, ועליה כותרת ורודים. כן, לבן צהוב, והעלים החופים אותו, זה בכלל לא עלי כותרת, עלי כותרת זה אלו. העלים שחופים אותו בצבע אדום או סגול או צבע אחר שיש לה בוגנביליה, והיא התאמה שיש לנו מצד אחד פיזיולוגית שנותנת הצבע, שתיים מבנית, כמו שראינו כאן בחרצית, שיש לנו גם את ההתאמה המבנית, שיש לנו פה צבע מאוד מאוד בולט מבחוץ, והצבע של הפרחים הוא יחסית לא חזק. אוקיי. אז עברנו היום הנושא של התאמות של בעלי חיים, מקווה שהיה לנו ברור ומובן.
משהו לגבי המודל שלנו, בואו נראה אם אני מוצא אותו מהר. כן, אוקיי. אז קודם כל, במודל, הערכתי את הזמן של המשימה מספר 1 ומשימה מספר 2. לקראת סוף השבוע נפרסם את המשימה הבאה. אתם יכולים לעשות גם שתי ניסיונות, ואם עולות לכם שאלות ודברים שלא ברורים, אז אל תתביישו לשאול אותי בצ'אט במודל, או דרך עדי, בסדר? אז אני מאחל לכולם שיהיה לכם שבוע טוב ומבורך, וחג פסח שני, שמח. תודה רבה. מי יודע, עוד איזה חג יש עכשיו? ל"ג בעומר. ל"ג בעומר, וגם רמדאן. רמדאן כרים. יאללה, שתהיו לי גולים. תודה רבה, להתראות. חג שמח.